22 года. Вот это фейерверки мы смотрим. У нас сегодня холодно. Сами мамаш. עכשיו יהיה עוד אחת אחרון ככה גדול. תראו איזה יפה. בדיוק ניצן, זה ככה, נכון? אם הרבה אנשים לא היינו בסוף שמים משהו אחד גדול. שהשם יעזור, שיהיה איזה מעשה אבות סמי לבנים, זה סימן, סין ממינתי, שבקרוב יהיה גאולה גאולה שלמה. ונתתי מופתים בשמיים בארץ דם ואש ותמרות עשן, כי שר ממשלת אותו מן הארץ, שבכל שנאי ישראל מביתם בחוץ לא יישארו, מרסייך ומחווייך ומחסה לא יישארו מכל שנאי ישראל כלום. בעזרת השם, בקרוב נשאר. אמן, אמן.